מה קורה אלופים ואלופות? טוב, אז כפי שאתם רואים, אני כבר שומר למעלה מ-19 שנים כושר ותזונה, חי ונושם כושר ותזונה. כל זה קרה כמובן בעקבות הדלקת במעיים שקרתה לי בגיל 9. בעצם ברגע שזה התגלה לי, התחלתי לחקור ולהפנים ולנסות המון המון דברים על הגוף שלי, לקחת אותם בצורה כמובן קיצונית יותר, דברים שאמרו לי שאי אפשר ואסור וכולי וכולי. אני בן אדם שלוקח את עצמי לקצה ולוקח את עצמי בהכי ברצינות, ואני רוצה לחקור את זה ואני רוצה לדעת את זה. סבבה, אני בן אדם שהוא באמת לא מאמין לאנשים אחרים, לא מאמין לרופאים, לא מאמין לאף אחד. אני רוצה קודם כל, לפני הכל, להאמין לעצמי ולהאמין בעצמי. ואיך אני עושה את הדברים האלה? בכך שאני לוקח יוזמה ואני לוקח את עצמי בידיים ואני מנסה את כל הדברים האלה בעצמי. זאת אומרת, אני לומד, חוקר, מיישם, ואחר כך מוציא את זה לפועל. אז בקיצור, כשככה עשיתי הסבר מקיף קטנצ'יק כזה על הדבר הזה, כמובן שיש עוד סיפור ענק מאחוריי לספר ולשתף את זה, אבל זה ככה בקצרה. בנושא הבא, אז ברגע שעשיתי את המעבר הזה מאימוני רחוב וכדורגל לפיתוח גוף, זה היה בין 2015 ל-16, ששם באמת עליתי בצורה דרסטית, פעם ראשונה בחיים שלי שלקחתי את עצמי באמת לקחת מסה ולעלות במסה, ובאמת זה היה קריטי וזה היה קיצוני. העליתי 50 קילו בארבעה חודשים, וכמובן מאז שעשיתי את הדבר הזה, אחר כך עשיתי חיתוב, גזרתי את עצמי, הגעתי למצב של 95 קילו, ומאז אני בעצם אני שומע על התקינות של המשקל הזה והיציבות הזאת, ואני בבקרה על הנראות שלי כמובן. חשוב לציין שאני עליתי ב-2015-16 מאימוני רחוב וכדורגל לבילדינג לפיתוח גוף למכון כושר. ברגע שעשיתי את זה, העליתי באמת דרסטית ב-4 חודשים 50 קילו, מ-74 קילו ל-125 קילו ל-124, וכן, זה היה בצורה דרסטית, בצורה מאוד קריטית, בצורה מאוד קיצונית. כמובן, כמו שאני, כל החיים שלי הם קיצוניים ולא רגילים למה שאנשים רגילים חיים, וכמו העדר של הכבשים, כמו שאני תמיד אומר. אבל ברגע שאני זאב ואני זאב בודד, אז אני חייב לעשות את הדברים האלה בצורה עצמית, אישית, ובאמת לחיות כל יום כאילו זה יום אחרון שלי, וככה זה היה. ובעצם זה פלוס מינוס הסיפור שלי מאחורי זה. אז בוא נגיד שמאז 2016 אני מחזיק במשקל שהוא 95, 97, 8, ואם אני באמת בפעילות מאוד מאוד גדולה במהלך היום יום, אז אני מגיע אפילו ל-92, 91 קילו. כלומר, אתם מבינים, זה משחק כזה, סבבה? זה או שאני עולה 3-4 קילו, או שאני יורד 3-4 קילו, אבל תמיד יש את הבלנס. הגוף תמיד יודע להתאזן, כי ברגע שאני מוריד את העומסים ומוריד את הלחצים, אז הגוף מתאזן למשקל הנורמטיבי שלו, וזהו. אוקיי? אז זה פלוס מינוס על הדבר הזה.